איך אתה רואה את הביקוש של נתניהו היום בגבעת הראל? האם זה לנסות לשתות קולות מהציונות הדתית? האם יש פה ניצול של ההתיישבות? ובסוף אנחנו נמצאים בנתיב האבות, שמי שאחראי להרס כאן, יש כאלה יגידו בג"ץ, יש כאלה יגידו נתניהו. איך אנחנו לא נראה שוב הרס של התיישבות בראשות הליכוד, בראשות בנימין נתניהו? אני מברך מאוד על ההגעה של ראש הממשלה אוטוטו בעזרת השם לגבעת הראל, ועל הבעת המחויבות החד משמעית שלו להסדרת ההתיישבות ביהודה ושומרון. זה מהלך נכון ומתבקש שלא נעשה הרבה מאוד שנים מספיק טוב בממשלות הליכוד והימין הקודמות, והלוואי ודברים יבוצעו אחרת. אני חיזקי אומר המון בחודשים האחרונים, הימין עשה דברים טובים, אבל המון דברים הוא לא עשה. הוא לא תיקן את מערכת המשפט, הוא לא הסדיר את ההתיישבות, הוא לא טיפל במשילות ובריבונות בנגב, בגליל, בערים המעורבות. אנחנו בחודשים האחרונים עושים שיעורי בית, מכינים תוכניות עבודה מאוד מפורטות בכל התחומים. אנחנו בעזרת השם נהיה גדולים וחזקים, קודם כל כדי שתקום באמת ממשלת ימין ולא תהיה ממשלה עם גנץ, ובהמשך כדי שיהיה לנו את הכוח לעמוד שם ולטבוע את כל הדברים האלה, והבעת המחויבות של נתניהו היום להתיישבות בוודאי תקל אלינו. אני סמוך ובטוח שההתיישבות ביהודה ושומרון ואוהדיה ותומכיה יודעת מצוין שמי שלאורך שנים הביע מחויבות באמת מוחלטת להתיישבות, קודם כל כערך, כאידיאל, כמצוות יישוב הארץ, ובסוף גם כמה, שנספר איפה אני גר, לא בקיסריה, איפה אורית גרה, יש שם, כן, יש שטוענים כלפינו שאנחנו מתעסקים יותר מדי בהתיישבות ביהודה ושומרון. שמחה הוא חצי בלוד, בהתנחלות לוד. בקיצור, אני חושב שהציבור יודע מצוין מי באמת מחויב להתיישבות, מי לוקח את האחריות על ההתיישבות. זה נכון בהסדרת ההתיישבות הצעירה, וזה נכון בפיתוח הבנייה, בביטול, כן, בביטול החלטה 150 השערורייתית שלא בוטלה, וזאת חרפה שמחייבת שורה של אישורים מדיניים היום ממלא התכנון. מטה לא צריכה להתכנס פעם בארבע, כן, ארבע פעמים בשנה, היא צריכה להיכנס חופשי כמו שהיא מתכנסת בכל מקום אחר בארץ, בהתאם לצורכי הגידול הטבעי ולמוכנות ולבשלות המקצועית של התוכניות. מי מחויב תחבורתית, בסדר, ליהודה ושומרון, זה אחד האתגרים הכי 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 גדולים. הפקקים פה באזור גוש עציון בואכה ירושלים הם בלתי נסבלים, וכך גם באזורים אחרים. בלי תשתיות תחבורה טובות, אפרופו האמירה של מרב מיכאלי, והיא צודקת, היא לשיטתה, אנחנו לא נשאר פה, אז לא צריך להשקיע בתחבורה. בלי תשתיות תחבורה טובות אי אפשר להביא עוד 500,000 מתיישבים ליהודה ושומרון, זה פשוט לא יעבוד. ומי ששם את הדבר הזה בלב האג'נדה שלו ומחויב לו, זאת הציונות הדתית, ואני משוכנע שההתיישבות תיתן בנו אמון גדול מאוד בבחירות. ושוב, יחד עם המחויבות שנתניהו מביע היום, אין לי ספק שבממשלה הבאה נצעד קדימה בכל היבט שנוגע להתיישבות בצורה משמעותית מאוד, בעזרת השם ובעזרתכם.